יעקב, תבינו אותי, קשה לי. השממה הזו מסביב, הכלום הזה. אני מתגעגע הביתה. תבינו אותי! תראה אהרון, המקום הזה יהיה פורח. רוחמה תהיה יישוב גדול. יבואו לפה אנשים. אנחנו רק ההתחלה. חנובה! זה היה בראשית המאה, קבוצה קטנה, בודדים ויפים. 1912 חפרו באר, נטעו שקדים, מעט גברים וגם אישה, חנה שמה, בדידות, מרחק וגעגועים. מנת חלקם אין רחמים. שובו נף המדר, הזיעה צורבת, יבשו השפתיים, מים, מים. לחפור את הבאר, לחפור מים, מים. עד כלות כל הכוחות, עד יעלו מים.
חברים, משה. אפשר ללון פה הלילה? בבקשה, תישן. הטורקים כנראה בעקבותיי. למה? קשרנו קשר עם האנגלים לגרש את הטורקים מהארץ. איך הגעת? ברחובות שמעתי על רוחמה. דרך קסטינה, באר טוביה, מהלך יומיים. זה עלול לסכן אותנו. עם שחר, עליך לעזוב את המקום. קפה? קפה או לא? לך קפה. יש עם זה בעיה. נתחיל לסמן ממחר בבוקר. לא זאת הבעיה. איפה אנחנו בונים? נפציקה חצין. אנחנו צריכים... מה שאתה רוצה לקראת קרשים? טורקים! טוב, מה קרה? מה זה? לא פורקה הקבוצה, לא עבדה התקווה, באחת ממושבות הדרום, שם קבעו מושבם, לא בית בנו, לא עץ נטעו, ישבו וחיכו. בת נולדה לחנה, גם היא יודעת יום יבוא ותחזור אל הנגב, אל המרחב, אל רוחמה. 1920 הם שווים, מבוגרים יותר, נחושים ויפים, והבת על כפיים נישאת. שובו נף המדר, הזיעה צורבת, יבשו השפתיים, מים, מים, לחפור, לחפור את הבאר, לחפור, מים, מים, עד כלות כל הכוחות, עד יעלו מים. הם סותמים את הבאר! מה קרה? הם סותמים את הבאר! מה נעשה עכשיו? זה בלתי אפשרי בלי מים. אבל למה אתם מתייאשים כל כך מהר? נאלץ לעזוב. בלי מים לא נוכל להתקיים. מאורעות הדמים, הבארה פושטת בארץ. 1929 לא פסחו על רוחמה הפורעים מכפרי הסביבה, עטים על הנקודה, אטמו הבאר, השחיתו, הרסו
שוב מוכי תדהמה בצרורות דלים, הילדה על כפיים ננטשה רוחמה, שוב מוכי תדהמה ננטשה רוחמה, רוחמה. ברחובות עיר זרה וסואנת, כמהים לדממה, קשובים לכל ידיעה. עלתה על הקרקע עוד נקודה. רק הם רתוקים למקלט. כל ידיעה מדליקה שביב של תקווה. 1941, דורות עולה. האם נחזור למרחב? האם תעלה רוחמה? כל החיים שלנו אנחנו מחכים לרגע שבו נוכל לחזור לרוחמה. כמו שאני מרגישה שהגיע הזמן. אני מרגיש כמוך. אבל ייקח לנו זמן לארגן את האנשים ואת הציון. 1943, משה וחנה בין השבים. רוחמה עולה. שובו נפה מהדר, הזיעה צורבת, יבשו השפתיים, מים, מים. לחפור, לחפור את הבאר, לחפור, מים, מים. עד כלות כל הכוחות, עד יעלו מים. הגלה מדורות מובילה את המים, נבנים הבתים, נולדו פעוטים. ואז 46, השבת השחורה, חיילי המנדט פושטים על הנקודה. לא נראית לי הדרך של פלמ"ח. הם רכים מדי. אני חושב שהבריטים לוקחים את זה הפעם ברצינות. סטופ! אאוט! אאוט! משה מהר, הבריטים באים! מוכרחים להודיע לחנה.
אחר, מגיח כלים, מכונת כביסה ומייבש, וידאו, מיטה וכרטיסי טיסה. והפרס הגדול גדול מכולם, מכונית ספורטיבית, ואין מכונית, וכל המתנות כולן. רות לקנות חדשות וגם אתה תוכל לספור. סבתא, לך יש איזשהו קשר לרוחמה, נכון? כן, נכון. תראי, אנחנו שבוע הבא מכריזים ברוחמה, בקיבוץ רוחמה, על הגרעין שלי. וחשבתי להזמין אותך, שניסע שנינו, יום שישי, ניסע יחד לרוחמה. את תכירי את החבר'ה, תכירי אותה למקום, תבואי להכרזה שלי, ובערב נחזור לתל אביב. תראה, יש לי אמנם זיכרונות מאוד קשים על רוחמה. אבל מה אני לא עושה על רוחמה? אני אעשה מאמץ ולמסור איתך בלי. כן? כן. איזה יופי, אז יום שבוע הבא. בשבוע הבא. אנו מכריזים על גרעין תלם לרוחמה.